זה היום ה-25 למלחמת עזה, וזה היום הקשה ביותר לצה"ל, מאז השבעה באוקטובר, יום השבת השחורה. הערב הותר לפרסום כי בקרב בצפון הרצועה נהרגו שני לוחמי סיירת גבעתי שהודעה נמסרה למשפחותיהם. סמל ראשון רועי וולף, בן 20 מרמת גן, לוחם בסיירת גבעתי, וסמל ראשון לוי ליפשיץ, בן 20 ממודיעין מכבים רעות, גם הוא לוחם בסיירת גבעתי. החמאס מנסה לאגף את הכוחות ומשגר לעברם טילים נגד טנקים רבים ורקטות RPG. זו מערכה קשה, היא כרוכה בלחימה עזה. אין לחימה ללא מחיר כואב. אנחנו עם לוחם, למוד כאב. אנחנו נחושים, למרות הכאב, לנצח. אלה קרבות קשים, כוחות יבשה, טנקים, נגמשים, דחפורים כבדים וכמובן כוחות חיר נלחמים והורגים מאז הבוקר עשרות מחבלים. משמידים חוליות, עמדות שיגור של טילים נגד טנקים, עמדות תצפית, תופסים אמצעי לחימה רבים של החמאס, מטענים וכלי נשק. לפחות 300 תקיפות של חיל האוויר נגד פירים של מנהרות, נגד פירים של עמדות שיגור נונטט, פירי רקטות, מנהרות, מתחמים צבאיים של החמאס ומוצבים. הנה סרטון שמראה את שיתוף הפעולה הדוק בין כוחות הקרקע לבין חיל האוויר שבשמיים. חמש שניות לפגיעה. פגענו. עוד ועוד צוותי קרב חטיבתיים הולכים ונכנסים לרצועה, הולכים ומתקדמים לעבר כיוון אחד, העיר עזה. על פי הניו יורק טיימס, צה"ל סוגר משלושה עברים על העיר עזה, מצפון, ממזרח ומדרום, כאשר גם במערב בים, ספינות הטילים של חיל הים ממטירות אש על עזה. אלוף פיקוד דרום, האלוף ירון פינקלמן, מפרסם את הפקודה הזו ברשת הקשר, כאשר הכוחות מתקדמים עוד ועוד בתוך הרצועה. תחנות פיקוד הדרום כאן קודקוד. אחי הלוחמים, התושבים של בארי, שדרות, ניר עוז, כפר עזה, ויישובי מערב הנגב, ואיתם כל עם ישראל, כולם מביטים בנו כעת. אתם דור הניצחון. צה"ל ושב"כ מחסלים היום את מפקד גדוד בית לאיה של החמאס, ופיקד על הפשיטה האכזרית על מושב נתיב העשרה ועל בסיס ארז ביום השבת השחורה ב-7 באוקטובר. הלוחמים שלנו בשעה הזאת נלחמים בשדה הקרב, מנהלים קרבות פנים אל פנים וחותרים אל מגע. הלחימה הזאת היא גם לחימה מסוכנת, צריך להבין את זה. יש לזה מחירים, זה מורכב, אך היא הכרחית ביכולת שלנו להשיג את מטרות המלחמה. הפעילות של צה"ל נמשכת כל העת גם בשטחים, לוודא שחמאס בגדה לא מרים ראש. הנה פיצוץ ביתו של סלח אל-ערורי מספר 2 בחמאס, בכפר ערורה, שבאזור המלה. סלח אל-ערורי מזמן לא גר כאן יותר, אלא גר בביירות, אבל הפיצוץ הזה הוא כמובן מסר. המבט של צה"ל הוא כל הזמן גם לצפון, כאשר היום צה"ל תוקף תשתיות חיזבאללה בדרום לבנון בתגובה לירי הנמשך מגבול לבנון. כל העת הזו החמאס ממשיך להמטיר אש על הדרום, על המרכז. הנה הרס בבית בנתיבות, אחר הצהריים גם מטח על אשדוד שגורם לנפגעים ולשריפה של כלי רכב ובתים. מלחמת עזה הופכת למעשה למלחמה רב-אזורית, רב-זירתית, כאשר כל הזירות למעשה מבעבעות ובוערות. אבל הזירה המרכזית היא עזה, והמטרה המרכזית של הטנקים האלה ממשיכה להיות הרס שלטון החמאס, וכמובן החזרת החטופים. עם ישראל בוטח בנו ועומד מאחורינו. תנו למשימתכם. התקפה, התקפה סוף.